אהלן חברים, ברוכים הבאים לביטקוין קריפטו, הערוץ שישתף ערך מיוחד בכל תחום הקריפטו והביטקוין בישראל, מידע אקטואלי. כל הסרטונים שאני מעלה עולים ישר אחרי שאני מקליט אותם. וזהו, ממליץ לכם להירשם, לעקוב, להיות מנויים, כי הולכים לעלות פה מדריכים ותזכירים על פרויקטים מפחידים כמו פולקדוט, סולנה. וזהו, נתקדם. לפני הכל הקדמה, כל המוצע בסרטון אינו מהווה המלצה להשקעה כלכלית כלשהי. אני רק משתף את החוויות האישיות שלי בשוק. כל מי שרוצה להשקיע כסף אמיתי ייוועץ עם איש מקצוע מוסמך לכך ויעשה את חקר הבדק בית האישי שלו. אוקיי, אז איפה אנחנו עומדים? ביטקוין 69,895 דולר. בואו נראה מה הלך לנו כאן. אנחנו בחודשים של עליות, מאז הבר מרקט עולים מכיוון ה-16,000 ביטקוין עד ל-70,000, ובעצם מקבלים התנגדות בשיא כל הזמנים בהמשך של אותו טרנד ליין שיש לנו עוד מאז 2021, ששם הגענו ל-69,000. כמו שאתם רואים קיבלנו התנגדות מאוד חזקה. יש לנו פה בעצם ascending channel, זה מגלשה עולה של מחירים, כאשר הקו העליון הוא בעצם ההתנגדות והקו התחתון הוא התמיכה. מהו טרנד ליין במסחר? טרנד ליין זה קו, כמו כאן שיש לנו שני קווים מקבילים, שכל קו זוכה לפחות לשלוש נקודות. אז אתם רואים 1, 2, 3, 4, 5, זה טרנד ליין מאוד חזק של התנגדות כשהיינו במגלשה הזאת, עד שקיבלנו התנגדות ב-74,000. זה היה הקו של התמיכה, אם אתם רואים 1, 2, 3, וכאן שברנו מטה, וקיבלנו בעצם תמיכה מהקו הזה של ה-60,000, שה-60,000 זה אזור מאוד מאוד חזק עבור הביטקוין. אם אתם רואים, הוא גם בהתאמה היווה לנו מקום של תמיכה מאוד חזקה והתנגדות מאוד חזקה שהפכה לתמיכה ב-2021. לכן ה-60,000 זה קו סופר חזק, וגם הממוצע של ה-50 מסתדר איתו יופי. מה שקרה אבל, אנחנו בעצם קיבלנו התנגדות מאותו מקום גבוה, ירדנו למטה, בדקנו את ה-60 ועלינו חזרה, כאשר החלק התחתון של אותה מגלשה בעצם עכשיו מהווה לנו שוב התנגדות. לכן מכאן אני רואה את הביטקוין מסוגל לרדת חזרה לאזור ה-64, 63,000, ואפילו לבדוק את ה-60. זהו, בואו נראה ככה אם יש לנו קצת חדשות בתחום הקריפטו. קוקוין עברו על חוקים של הלבנת הון, ועכשיו נעמדים בפני אישומים בארצות הברית של ה-SEC, וזה יכול להיות משהו שגם גורם קצת לבעלה כרגע בשוק ולירידות מסוימות. מדובר באחד מאתרי המסחר הגדולים והמפורסמים, יש להם גם מטבע משלהם, שהם כמו שהם אומרים, המטבע שלהם KCS, ירד כבר ליום לאחר ההודעה ב5%, אני מאמין שזה כבר יותר מכך. מה קורה באל סלבדור? נאיב, ראש הממשלה שלהם באל סלבדור, בחור צעיר, מגניב, החליטו לקבל את הביטקוין כמטבע רשמי במדינה. הם מדווחים כרגע שהם מחזיקים מעל 400 מיליון דולר בביטקוין, כאשר אם אני לא טועה, מחיר הקנייה הממוצע שלהם היה באזור ה-35-39,000. מה שאומר שהמדינה הקטנה של אל סלבדור כבר עשתה את 200 מיליון דולר בביטקוין בזמן האחרון. זהו, עכשיו אנחנו רואים שהשוק די עומד. אני שוב מזכיר, החצייה הקרובה היא ב-20 באפריל. לא לשכוח שאנחנו בשוק שברים, אבל גם לא לשכוח שאנחנו אחרי עלייה של חודשים רבים מקבלים התנגדות בשיא כל הזמנים, ועכשיו גם בהתנגדות מסוימת. אתם רואים את הנר הזה, זה נר די דובי. לכן כרגע בואו נשאר במעקב. אנחנו רואים שזה סוג של no man's land, ויש להיעזר בסבלנות. מי שכבר אגר את התיקים שלו באזורים הנמוכים עשה את שלו, ומי שבחוץ על הגדרות זה זמן בדיוק טוב לחכות ולהמתין לאזורים האלה. מבחינת מטרות,
אם אתם רואים, בואו נגיד עכשיו אני בדיילי, הממוצע נע, יש לנו אזור 66,000 ו-60,000, 53,000 ו-45,000. אתם רואים את כל אחד מהפסים האלה, הפס האדום, כתום, כחול, תכלת וכחול. כאשר בדרך כלל בבול מרקט, כאשר אנחנו נכנסים לקורקציה די מעמיקה, כמו כאן, אנחנו מגיעים ונוגעים בקו התכלת, שם זה ה-18%. כאן בשביל להגיע לקו התכלת מאיפה שאנחנו נמצאים כרגע, מדברים על עוד 23% כניסה, שזה די הרבה. ומה שכן, יש לנו בדרך את האזור של ה-60,000, שהוא אזור תמיכה מאוד חזק, לכן לא מומלץ גם לזלזל בביטקוין. זהו, מבחינת ה-RSI, אני רואה שהגענו פה לאזור ה-50 ביומי וקיבלנו פה תמיכה מסוימת. אזור ה-50, אם אתם רואים לאורך כל השנים, היווה עבורנו אזור של תמיכה והתנגדות, אזור מאוד חזק. לכן יש לנו גם את התמיכה של ה-RSI 50, גם את הקפיצה מ-60,000 ביטקוין, ככה שכרגע אנחנו נמצאים באזור די מעניין, אזור ביניים באמצע, ויש לנו את החצייה הקרובה ב-20 באפריל. לכן הנרטיב הוא טוב, הטרנד טוב, אבל לא נשכח שקיבלנו התנגדות די משמעותית, ושאנחנו בעצם כרגע בתוך קורקציה. אז חברים, יירשמו כמנויים, מוזמנים להגיב, לשתף אם אתם רוצים מדריכים או סקירה על כל פרויקט, אני כבר מכין לכם מדריכים מאוד מאוד מעניינים, לדוגמה כמו איך לעשות סטייקינג בפולקדוט, איך בעצם עושים ריבית על הכסף, וזהו חברים, נהיה בקשר בסרטון הבא, שבעצם הולכים להיות פה סרטונים יומיים, אז תעקבו ונתעדכן.